תודה שחזרתם אלינו. עכשיו נדבר על האתגרים וההזדמנויות של נשים בעולם העסקי. אז קודם כל, אריאלה, בואי ננסה ככה להבין. איך אנחנו מתמודדות עם הקשיים? מה אנחנו צריכות לדעת לפני שאנחנו ככה פותחות עסק? למה קשה לנו שבעתיים? זה נתון לא נעים. אז לא ניכנס לסטטיסטיקות הידועות של העבר, שהפערים בין נשים וגברים הם עדיין מאוד מאוד גדולים. נשים יולדות, נכנסות להיריון, נמצאות בחופשות לידה, מטפלות בילדים, אז לכן הרבה פעמים הקריירה שלהם, בין אם אישה היא שכירה ובין אם אישה היא עצמאית, הקריירה מתעכבת בהקשרים האלה, ועדיין אנחנו נמצאים בעולם קצת יותר, נקרא לזה גברי, והמשכורות והתנאים שמוצאים לנשים הם לצערנו נמוכים יותר. יחד עם זה, נשים עצמאיות שפותחות עסקים, מנהלות אותם בצורה הרבה פעמים יותר שקולה, אפילו מגברים. הן בודקות את הדברים יותר לעומק, הן מאוד מאוד יצירתיות. הנה אולגה כאן, תכף אנחנו נדבר על מה שהיא הביאה ומה שהיא עושה, כן. את אומרת למה קשה לנו? אז קודם כל קשה, כי במדינת ישראל לעסקים עצמאיים לא קל. כן, אבל למה קשה לנשים? גם בעולם רגיל ולא רק במלחמות. העולמות העיסוק שנשים, משהו כמו 30% מנשים מתעסקות בעולמות של עיצוב. עיצוב מאוד מאוד מגוון, עיצוב גרפי, עיצוב תכשיטים, עיצוב בגדים. אלה עולמות שהם נתפסים פחות טכנולוגיים, ולכן גם הכספים שמשולמים עבור המוצרים האלה יותר נמוכים. יחד עם זה, העניין הזה של מוצרים, זה גם מאוד חשוב להסתכל, האם העסקים זה עסק של מוצר או עסק של שירות, ובהקשר הזה, שוב, גם פה, אם נדבר על הצפון, המלחמה פגעה קשה בכלל באוכלוסייה בצפון. נכון. הרבה מאוד עסקים עם מוצרים נאלצו לזוז פיזית, והמלאים שלהם או הציוד שלהם נמצא שם. זה הרבה יותר קשה להתמודד עם מצב כזה, וצריך למצוא חלופות. יש הרבה מאוד פתרונות, אני לא יודעת אם את רוצה שניכנס כרגע כבר לפתרונות האלה. אני כן אשמח לשמוע בכל זאת איך אפשר באמת כן לסייע, מה עושים. כי קושי יש, כמו שאמרת, תמיד. נכון. אז קודם כל, לעסקים מאוד מאוד חשוב להיות על הכסף, אני קוראת לזה. זאת אומרת, קודם כל לזהות את מגוון ההוצאות שלך ולבדוק איפה אתה מצמצם את ההוצאות. בתוך המלחמה יש הרבה מאוד קרנות של סיוע שהציעו את העזרה שלהם לעסקים. אז יכול להיות שאתה צריך להיעזר בקרנות סיוע, בהלוואות כאלה ואחרות. תמיד צריך לזכור שהלוואות, צריך להחזיר הלוואות, בסדר? אז לראות איפה אתה נמצא בהקשר הזה. יכול להיות שאתה יכול להכניס שותפים, יכול להיות שאתה יכול לעקור את מקומך, ואני מזכירה שבאנו גם מעולם הקורונה בזמנו, כן. אז הרבה דברים העברנו אותם לדיגיטל. יכול להיות שאתה יכול להסב את העסק שלך למשהו שהוא דיגיטלי. זאת אומרת, גם מורה ליוגה, אפרופו נשים, מורה ליוגה, מורה לפילאטיס, כל מיני סטודיו לכושר, מאמנות כושר, דברים מהסוג הזה. אפשר לעשות שיעורים בזום. מורה לאנגלית או מורות לשיעורים פרטיים בתחומים שונים. אפשר לעשות שיעורים בזום. זאת אומרת, חלק מהפתרונות הם צריכים להיות, באו מעולם הקורונה שעזר לנו, לעבור לדיגיטל, וכמובן להיעזר בעניין הכסף הפיננסי, לבדוק את הכסף ולראות איפה אנחנו עומדים, בין אם בהלוואות, בין אם בסיוע. אולי אפילו להכניס שותף, לפעמים זה גם רלוונטי.